שלום לכם, היום אנחנו נדבר על השאלה מי ישלוט ברצועת עזה ביום שאחרי המלחמה. התוכנית של שר הביטחון יואב גלנט ליום שאחרי המלחמה נכשלה. גלנט יזם עם מערכת הביטחון בשיתוף עם ממשל ביידן פנייה אל ראש המודיעין הפלסטיני מג'ד פראג' כדי לגייס אלפי פעילים של הפתח ברצועת עזה שיצאו לירדן, יעברו שם אימונים במלחמה נגד הטרור ויחזרו לרצועה כדי להוות את הכוח הביטחוני שישלוט בעזה. ראש הממשלה נתניהו עצר מיד את התוכנית והבהיר כי הוא מתנגד בתוקף לכך שהרשות הפלסטינית ישלוט ברצועה בתום המלחמה. בינתיים יישום התוכנית של נתניהו להקים הנהגה מקומית ברצועה שתשלוט ביום שאחרי נתקלת בקשיים עצומים. צה"ל שולט ביותר מ-70% משטח הרצועה, הוא נכשל במיטוט השלטון האזרחי של חמאס ברצועת עזה. חמאס מצליח לטרפד את הניסיון של ישראל לגייס שבטים וחמולות מקומיות וגם סוחרים עזתיים שיהיו אחראים בשלב הראשון לחלוקת הסיוע הומניטרי לאוכלוסייה ברצועה ויעבו את הגרעין להקמת שלטון מקומי בעזה. המפתח להצלחת הקמת שלטון מקומי ברצועה הינו בהקמת גוף שיהיה אחראי על חלוקת הסיוע הומניטרי כדי שלא יגיע לידי חמאס. כרגע כל חבילות המזון והתרופות שנכנסות לרצועה מגיעות לידי ארגון הטרור שמשתלט עליהן בכוח. לישראל לא נותרה ברירה, אם היא רוצה למוטט את שלטון חמאס היא חייבת להקים בהקדם ממשל צבאי זמני ברצועה. לפני כן היא חייבת לתאם את המהלך הזה עם הממשל האמריקני ועם מצרים ואיחוד האמירויות, זה מה שמתחייב. הממשל הצבאי הזמני יהיה אחראי על חלוקת הסיוע ההומניטרי, ובמקביל ישראל צריכה להתחיל להקים מנהל אזרחי פלסטיני שאליו תועבר בהמשך כל השליטה האזרחית ברצועת עזה. המנהל האזרחי הפלסטיני יהיה מבוסס על אלפי פקידים תושבי הרצועה שאינם תומכים של החמאס. אסור להפקיר את חלוקת הסיוע ההומניטרי לידי חמאס, זה מחזק את מעמדו בקרב האוכלוסייה העזתית. לישראל אין ברירה אחרת, מהלך כזה יביא למיטוט הדרגתי של השליטה האזרחית של חמאס ברצועת עזה. לישראל יש ניסיון של עשרות שנים בניהול החיים האזרחיים של התושבים הפלסטינים ברצועת עזה, גם ביהודה ושומרון. שר הביטחון גלנט חייב להורות למתאם הפעולות בשטחים להכין בהקדם תוכנית כזו ולהביאה לדיון וגם אישור בקבינט. וכל הרעיון הזה של המנהל האזרחי הוא חשוב מאוד. פירוק הממשל האזרחי של חמאס חייב לעמוד בראש סולם עדיפויות של ישראל במקביל להריסת כל התשתית הצבאית של חמאס ברצועת עזה. מדובר בתהליך הדרגתי אבל חייבים להתחיל בו. הקמת מנהל אזרחי פלסטיני ברצועה שאיננו קשור לרשות הפלסטינית או לחמאס אינו אינטרס הביטחוני של ישראל, הוא אינו יכול לקום כעת לבדו, לכן ישראל צריכה להקים ממשל צבאי זמני כדי שיחנוך אותו ויעביר לידיו בהמשך את כל הסמכויות האזרחיות. הקמת הממשל הצבאי הזמני ברצועה חייבת להישען על העיקרון שהאחריות הכוללת לביטחון תישאר בידי צה"ל וכוחותיו יוכלו להיכנס לרצועת עזה ולצאת ממנה בכל עת שירצו. לרצועה יש מעמד של שטח בי בדיוק כפי שקורה ביהודה ושומרון כדי למנוע מחמאס להתאושש ולשקם את התשתיות הצבאיות. במקביל כוחות צה"ל ישלטו בציר פילדלפי כדי למנוע הברחות נשק ממצרים ויוקם אזור חיץ בצפון הרצועה כדי להגן על יישובי עזה. זה המתכון שצריך להיות. חשוב מאוד שלא לתת לרשות הפלסטינית שום דריסת רגל ברצועת עזה. מדובר ברשות שמעודדת טרור והסתה. שום רפורמה שאמורים לעשות בה לא תשנה את האידיאולוגיה שלה להרוס את מדינת ישראל באמצעות תוכנית השלבים של אש"ף, שהשלב הראשון שלה הוא הקמת מדינה פלסטינית בקווי 67. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.